כל אחד צריך לתת את מה שהוא יכול? כולם? אז פה אני מתחבר. משהו יכול מבחינה ערכית זה, הרי בוא נגיד באמת, אני בעד. מחובר לשירותי ענן. יש שם כל, דרך אגב, כמו שחיל המודיעין, חיילת או חייל במודיעין, לא מסתכן ברמת סיכון כמו חייל בגולני, כשהוא יוצא לקרב. אז אני אומר, אני מתחבר. הרחוב החרדי לגמרי מבין שנציאה בנטל חד משמעית. אני לא רואה אותם מתגייסים למודיעין, או ליחידות אחרות שהן לא קרביות. אני לא רואה אותם מתגייסים. למה אין כאלה כמו תוכל? אני בוא נגדיר שלמשל איחוד הצבא מד"א וזה יש יחידות בצבא נגיד שהן לא קרביות, או יחידות בצבא שאפשר להשתלב בהן לאט לאט. למה לא? ממש לא. כי בסוף הצבא בנוי על עצם. הפחד שלי לשלוח את הילד שלי לצבא הוא כי אני לא אוהב את החרדי, אני ישראלי. החרדיות הישראליות. ומה הפחד שלי לשלוח את הבן שלי לצבא? אבל אתם מגדרים בצבא כקורס או חילוני, בואו שנייה, להוציא בשכל את כל השכל כאילו הצבא, את כל המקצועיות. מה שקשור למקצועיות. אלה שעובדים עכשיו על הבנות, אני ישבתי איתם, לא יכולים לשמוע על זה. תגיד, הישיבה בהסדר שלך, כמה אחוזים מתגייסים? עכשיו, זה בדיוק הרעיון. בסוף התהליך שהוא חינוכי. כי בסוף, כשאני רוצה לשלוח בחור שעכשיו נמצא פה למשל, אני לא מתקפים לא משה. לא כזה בחור איכותי, רוצה לרכוש מקצוע, רוצה לעשות שירות משמעותי. ואתה בונה לו 3 שנים דרך מסגרת חינוך. המשוואה הזאת, שבחור שעבר את הישיבה, הוא כבר לא חרדי, ואני יודעת שהוא מתחרק בסוף, אבל כי בחור מגיע אלינו לישיבה, הוא מקבל מסגרת שבבוקר לומדים קודש בציר החינוך, נשמע כזה. אחרי צהריים לומדים תואר ראשון, השלמת בגרויות, אותם עושים הכנה לקרבים. אחרי זה מתגייסים כמה ישיבות מאוד משמעותי של הצוות והחינוך, שכולם חרדים אצלנו, שבונים את הזהות החרדית. ומה המשמעות של להיות חרדי? דבר ישראלית חרדית, שבעיקר אפילו את זה, מ6 הגענו ל300, שנה הבאה נגיע ל500. כמעט 7 דעות של משפחות, וזה כל מה שאני אומר, המדינה ב15 שנים האחרונות לא עשתה על מנת לשנות חרדים. דיברו על מספרים, דיברו על חלקים, דיברו על סנקציה, דיברו על יעד. אבל אף אחד לא לקח את כל המערכות, ושמכם אותם, אבל בואו נראה. בואו נראה. נחזור את זה